un Mac Royal. Yo también. El mío más grande. Yo también. Perdón, ¿vos te estás pidiendo lo mismo que yo? Vos te estás pidiendo lo mismo que yo. Me voy a ir a comer un Mac Royal al Kejalim a otro McDonald's. ¿Al McDonald's de Israel? Yo también. Yo también. יאללה, בפרש. המורדים ופינת אור הגיעו למקדונלדס ישראל, ואופלת המורדים מחכה לכם שם עם עשרות קריטים במחירים מדהימים. רוצים לשבת הכי קרוב עליהם בהופעות בפסח? רוצים להתפגש איתם אישית? השלימו את האלבום עם האסים של מקדונלדס, וזה יכול לקרות גם לכם. אפשר חתימה על האלבום? כן. שתמיד! שתיים זה תמיד ביחד.